בשבוע הבא יתקיים כנס בנושא גזענות בחברה הישראלית במטרה לבנות כוח משותף למאבק בתופעה זו. חלקו הראשון של הכנס יציג את הפנים השונות של תופעת הגזענות בישראל. בחלקו השני יתקיימו דיונים בשולחנות עגולים לגבי אסטרטגיות למיגור הגזענות. בחלקו האחרון תוצג ההצגה פרח השם יפה, כולל דיון עם השחקניות. יום שלישי בבוקר, 29 באוקטובר, בתיאטרון הערבי עברי ביפו.